מצב אנשים פה KPG, פה איתי אילי. היוש. והיום אנחנו עושים את הבאים בוזל צ'אלנג'. יאללה, אינטרו ומתחילים. בנו של רובוש או... ליקוריץ' אז שאני... הבאתי לך כבר. נו מה? תחליט. אני לא אוהבת שתיים אבל. בוא נוותר על זה, נו. לא. חי. אני כבר מוכן, אני בייקון. זמת. לא קוקר. מה זה? גם ספרי. טעים? לא. יאללה, אחד הבא! שטוק. כן, פלואה. אחד הבא! הלאה. או ג'וסי פירו נוזלת. או הגס או נוזלת. מה שיצא עכשיו קודם. יאללה, מוכן? רגע, אבל זה זה? איפה? איך זה נראה? לא, זה. עם הנקודה? זה ריח של נזלת. אני פשוט להעלים את המים, להעלים את הריח של הסקן ספרי. נכון? אללה אכבר. למה הוא מצליח במקום זה? ג'וזיפר! זה ממש טעים, זה באמת, זה. הלימון באמת טעים, נכון? או דשא. לימון. לימון. טעים דווקא. לימון. זה חמוד. איך, מה זה? לימון. לא לקחתי את הלא נכון. אחד הבא. רגע, נבלה. 2,000 years later. אותו דבר. או טודי פרודי או סטינקי סוקס. זה הריח הכי יותר. זה לא? לא. לא, זה... איך זה נראה? צבע עם מלא צבעים. זה כזה ורוד כזה? כן. זל. יכולנו לברכה. אללהו אכבר. וואו. זה טעים. עמדן החלטתי מה זה. טודי פרודי! וואו, זה טעים, זה וואי. טעים. וואו. נעלים את הסקן ספרי. וואי, מבטיח זה טעים. וואי, נשבע. איזה מזל יש לנו תודה עם קדוש ברוך הוא. עליי. אחד הבא! שמוליק! ואחרי זה נעבור למשהו יותר קשה. בעיניים עצומות אנחנו לוקחים אחד. אבל עדיין לא סיימנו, יש לנו את ה... אחי, זה לא זה. זה כן. נכון? אללהו אכבר. פעם שעברה יצא לי צ'וקולד פונדינג. וואו! משהו קורה. לא חצי מה זה. דיליי. טעם. דיליי. 2,000 years later. האמת היא טעים. שוקולד דיאבלה. אני אקח צ'וקולד פונדינג. אחד האחרונים. הלאה הוא אכבר. שמוליק. הבנו. נקתי. וואו! מה רוצים לקום? וואו, זה קוקוס. בליילקס. כן. יאללה. אחד הבא. מודן צ'יז או קרמל קורן. ובעברית צחה? או גבינה רקובה. סמוכה. גבינה רקובה או קרמל. קורן. איזה... קורן חימה. אחד. הלאה, וואבה. אני הבלעתי בשביל הנקודה הראשונה. זוג זה קרמל קורן שטוק. לא קרמל קורן, זה נטעיל. איך אוכל את זה? קשה לי. או
או מנטה, נשטוף אותם. או בלוברי, שזה רוחניה. רוחניה? אז טוב חברים, מקווה שאתם נקדם, תנו לייק וסאב, ונתראה בסרטון הבא, ויאללה. ביי.